Ciao Claudio. Ancora in Calabricio, ma io ti voglio malato. I בינתיים היא יציבה, היא יציבה, אבל יש שם תהליך דלקתי שאני הולך לעקור, ויש יותר מזה, אחרי שאני עוקר את זה, יש פתח מעבר מהסינוס לחלל הפה, אתה תוכל לראות אחר כך, ששם אני הולך לעשות גם כן, לסגור את זה עם, אני משתמש יש אפשרות עם השתלת עצם, ואני משתמש בדם של הפציינט עם השיטה של TRF, אם אתה מכיר, או אפילו לשים פלאג קולגן, יש כמה אפשרויות, אבל הייתי רוצה לסגור את זה שם. אוקיי. הבעיה הזאת בצד שמאל בלבד.